תכף ומיד ממש, אני מתחילה להקליט עכשיו, למרות שרק 8:59, אבל בכל זאת, אני רוצה להקדיש את השיעור הזה, קודם כל לאילנה מזל בת רחל, לרפואתה השלמה, תכף ומיד ממש, מתחת טפחים, שיהיה רפואה מעל הטבע, וגם לתינוק חיים ניסים בנפטר, רפואה שלמה תכף ומיד ממש, לבניין עד לשניאור זלמן, וחנה ביילה רסקין, שמתחתנים היום הם מתחתנים, תהיה להם לבניין עד, ולעילוי נשמת יעקב רלף בן יצחק רודולף, אבא שלי היקר, אמרתי שאני תמיד שוכחת להגיד שהשיעורים זה לעילוי נשמתו, אז למרות שאני לא רוצה שנשמתו תעלה, אני רוצה שהיא תרד, אבל אז לא משנה, מה שצריך להיות, שתרד, שתעלה, העיקר שיבוא כבר המשיח וכולם יחזרו אלינו. היום אנחנו לומדות את פרק, ממשיכות ללמוד את פרק י"ב בתניא, זה הפרק אחד החשובים בתניא, הוא בעצם מסביר לנו את העבודה שלנו, הוא מתחיל להסביר את המהות של עבודת הבינוני. ובעוד כל הפרקים הקודמים אנחנו התעסקנו במונחים, פחות או יותר הסברנו מה זה כוחות, מה זה לבושים, מה זה רשע, מה זה צדיק, הסברנו מונחים, כל מיני מונחים שבשביל להבין את התניא, אבל עכשיו התחלנו להגיע לעניין עצמו. עכשיו התחלנו להגיע למה בעצם העבודה שלנו פה בעולם. אם זכית ונולדת צדיקה, זה לא השיעור בשבילך, כי השיעור הזה הוא בשביל ללמוד להיות בינונים, ואנחנו רוצות להבין מה המהות של בינוני. אז הסברנו שהמהות של צדיק הוא שאין לו יצר הרע. אין לו יצר הרע, הוא לא, כמו שאנחנו לא הולכות ברחוב וחושבות לשדוד בנק, הוא מעולם לא חושב, לא עולה על דעתו לעשות עבירה. זה לא שזה עולה על דעתו והוא מתאפק, אלא זה לא עולה על דעתו בכלל לעשות עבירה. הוא כל הזמן שקוע בלהתקדם במצוות. זה העבודה של צדיק. לעומת זאת, העבודה של רשע, הוא כל הזמן נלחם עם היצר הרע שלו, ולא מושלל אצלו שהוא ייפול. זאת אומרת, הוא יודע מראש שהוא נלחם, יכול להיות שהוא יצליח להתאפק מדי פעם, אבל גם מדי פעם מתפלק לו עבירה. והוא מודע לזה שזה עבירה, עכשיו אנחנו לא מדברים על תינוקות שנשבו שלא יודעים מה זה עבירה. לא מדובר על זה, מדובר על בן אדם שיודע שמה שהוא עושה עכשיו זה עבירה, ובכל זאת לא מתאפק ועושה אותה. יש כאלה גם, שאומרים, אני יודע שזה אסור, אבל מה אני אעשה? יש לי צרכים. כאילו, אני יודע שלגנוב זה לא טוב, אבל מה אני אעשה? אין לי כסף. אני יודע שזה, מה אני אעשה? מה אני אעשה? כאילו, לא מצליח להתאפק, לא מצליח לחדור לו לתודעה שיש גם דרך אחרת. לעומת זאת, אז מי זה הבינוני? בינוני, המילה בינוני זה מלשון בין ובין, כאילו בין. מה זה בינוני? מצד אחד הוא לא צדיק, יש לו יצר הרע. היצר הרע שלו כן כל הזמן לוחש לו באוזן, תעשה ככה, תעשה ככה, אתה רוצה את זה, אתה רוצה את זה. מצד שני, הוא כל כך הבין מה זה אומר לעשות עבירה, שלגמרי מושלל אצלו לעשות עבירה. ודוגמה לזה, זה בן אדם דתי ששומר שבת, כאילו, אז גם אם בא לו ללכת לים, זאת אומרת, יבוא לו הרצון ללכת לים, או יבוא לו רצון לשמוע מוזיקה, או יבוא לו רצון פתאום לסיגריה, זה לא שאין לו את הרצון לזה כמו הצדיק, יש לו את הרצון, אבל הוא ברור לו שהוא משתלט על זה, כאילו אין מצב שהוא ישן סיגריה, אין מצב, זה לא שהוא אומר לעצמו, אז אולי אני אשן, הוא אומר, כאילו זה מושלל אצלו שהוא ישן בשבת, זה לא קיים בכלל האופציה הזאת, גם אם היצר הרע מנסה לשכנע אותו לעשות את זה. אז נגיד, ההבדל בינו ובין צדיק זה לא בפעולה, שניהם לא יעשנו את הסיגריה, אבל אצל צדיק בכלל אין לו את הרצון הזה, ההפך, זה מגעיל אותו. זה מגעיל אותו לעשות דברים שהם עבירה, זה מגעיל אותו לעשות דברים שהם נגד רצון השם, אבל הוא בכלל לא יחשוב עליהם, ולעומת זאת, אצל בינוני יכול להתגנב לו המחשבה של אני מת לסיגריה בשבת, אבל מושלל אצלו לגמרי שהוא יעשן את הסיגריה. אצל רשע יעלה לו הרצון לעשן את הסיגריה, והוא יתלבט. גילה? מה? זה נשמע שבגלל שלבינוני יש את המאבק,
אני לא יודעת, זה הזוי להגיד את זה, אבל זה נשמע שהוא במדרגה יותר גבוהה מהצדיק. כן, אז ככה, זה נכון שמבחינת העבודה שלו, לכאורה, מבחינה חיצונית, זה נראה שהעבודה שלו יותר קשה, ולכן הוא באמת זוכה ליותר נקודות. זה נכון. יש לו, הבינוני בכוונה, הקדוש ברוך הוא ברא, רובנו אמורים להיות בינונים, וזה התענוג הגדול של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הצדיקים יש להם עבודה אחרת לגמרי. עבודת הצדיקים זה לא להתנגד ליצר הרע שלהם, עבודת הצדיקים היא עבודה אחרת, זה להתקדם בטוב. לעומת זאת, רוב האנשים, רוב הברואים, העניין שלהם באמת זה להילחם עם יצר הרע, זה מה שנקרא, בלשון החסידות זה נקרא לעשות איתקפיה. כי איתקפיה זה לחוף את היצר הרע ליצר הטוב. וזה באמת העבודה של רוב רובנו, למרות שאנחנו כבר דוהרות לקראת ימות המשיח, שכולם יהיו בדרגה של צדיקות. אנחנו ממש מתקרבות לזה, ובאמת אני חושבת שרואים במוחש שיש הרבה יותר שיעורי טניה, והרבה יותר שיעורים בכל הנושאים, כי אנשים באמת נפתחים לזה, לרעיון הזה, שהם חייבים להתעלות רוחנית. זה בוער בתוך כל אחד ואחד, זה בוער בהמון אנשים, שהם חייבים להתעלות רוחנית, גם באנשים שעד היום לא שמרו תורה ומצוות, ולא היה להם שום קשר לזה, פתאום מתעורר בהם הבהירה הזאת, שהם חייבים להבין מה הם צריכים לעשות. בגלל שבאמת זה הזמן שאנחנו אמורות כבר לעבור לשלב הבא. אמורים כבר לעבור לשלב של ממש הגאולה האמיתית והשלמה, ולכן אנשים רואים את הנהירה, למרות לכאורה חיצונית, העולם החרדי הוא בשפל המדרגה שלו, נראה לי ככה לפחות, אני לא כל כך רואה חדשות בזמן האחרון, אבל נראה לי שכאילו יש מין אנטי חרדי מאוד מאוד חזק בעולם, אבל הכמיהה ללימוד תורה היא רק גדלה. זה כאילו דיסוננס, אבל זה ככה נראה מבחוץ. אנשים מתחילים להבין גם בעקבות הקורונה, אנשים מתחילים להבין שהחיים עצמם זה לא הרדיפה האינסופית אחרי תענוגות ואחרי בילויים ויציאות, וזה, הם פתאום אנשים גילו משהו חדש בחיים שלהם, פתאום אנשים גילו מציאות חדשה, והם מבינים שיש איזה משהו אחר בעולם. גם רואים את היד המכוונת של הקדוש ברוך הוא פה, אז אנשים מתחילים להבין שהוא שולט בעולם. אבל בכל מקרה, אז מה זה הבינוני? הבינוני זה שבאמת נלחם בכל החזיתות. כאילו מצד אחד הוא מסור לקדוש ברוך הוא ברמה כזאת, שמושלל אצלו שהוא עובר עבירה. מושלל, זה לא קיים. ומצד שני, יש לו את התאוות שלו. עכשיו, כל אחת ואחת מאיתנו היא בינונית במשהו מסוים. זאת אומרת, לכל אחת ואחת מאיתנו יש נקודה שהיא בינונית. כמו שנגיד, ברוך השם, אצלי מושלל שאני אשן בשבת, אז בנקודה הזאת אני בינונית. בנקודה הזאת של העישון בשבת, אני בינונית, כי ברור לי שלא משנה כמה יבוא לי סיגריות, בעזרת השם, אני לא רוצה לפתוח פה, כאילו, אבל ברור לי שכמה שיבוא לי סיגריה, אני לא אחלל שבת. מצד שני, יש דברים שעוד לא הגעתי למסקנה שזה מושלל אצלי. בגלל זה אני לא בינונית שלמה. הבינוני, מה הייחוד שלו? שכל דבר שהוא עבירה על רצון השם, כל דבר, ולו הקטן ביותר, לדבר לשון הרע, לקסוץ ציפורניים בשבת, לא יודעת מה, לאכול במקום לא בכשרות מהודרת, כל מה שנקרא קלה כחמורה, זה מושלל אצלו, שכל דבר שעובר על רצון השם, זה מושלל אצלו שהוא יעשה את זה. כמו שאצל חלק, נגיד, חלק מאיתנו... מה? אז הוא בהכרח מנצל את הנפש הבהמית שלו למדרגה, הוא מעלה אותה לנפש האלוקית? בהכרח? כן, כל פעם שאנחנו, מה שקורה זה שהנפש הבהמית היא צריכה אוכל, היא צריכה מזון. סיפרתי לכם את הסיפור האינדיאני, מה זה אהבתי אותו? יש איזה סיפור אינדיאני כזה שסבא מספר לנכד שאומר לו, יש בכל אחד ואחד מאיתנו שני זאבים. זאב אחד טוב וזאב אחד רע. אז הנכד שואל אותו, אז איזה זאב מנצח בסוף? אז הוא אומר לו, זה שאתה מאכיל אותו. אז ככה התניה אומרת, יש בכל אחד ואחד שתי נפשות, נפש אלוקית ונפש בהמית. עכשיו, מה קורה? שאנחנו נכנעים לנפש הבהמית, ולא בדבר הקטן ביותר. כאילו, אפילו בעבירה קטנה על דברי סופרים, אנחנו נותנות כוח ודלק לנפש הבהמית. כשאנחנו מתאפקות,
מלעשות את הדברים האלה, אנחנו נותנות כוח לנפש האלוקית. זאת אומרת, עכשיו, מה הקטע? הקטע הוא שאין באמצע. יש במכירת יוסף כתוב, והבור ריק, אין בו מים. אז מה מפרש רש"י? הוא כותב, למה אומרים הבור ריק? אם הבור ריק, אז ברור שאין בו מים, הוא ריק, אין בו כלום, נכון? הבור ריק. למה הוא צריך לחזור גם שאין בו מים? אז הוא אומר, אין בו מים, זה אומר שיש בו עקרבים ונחשים. זאת אומרת, אין מצב של אמצע, אין מצב שאני לא לפה ולא לפה, אני או פה או פה. אם אני לא עוסקת, אם הנפש האלוקית שלי לא השתלטה ואני עוסקת בתורה ובמצוות, במחשבה, בדיבור או במעשה, זה אומר שהנפש הבהמית עכשיו שולטת. אין אמצע. אין איזה מקום ניטרלי כזה, אני לא יכולה להגיד, אני ניטרלית, אני לא לטובת הנפש האלוקית, אבל אני גם לא לטובת הנפש הבהמית. אם אני לא עכשיו עסוקה להכיל ולהגדיל את הנפש האלוקית, אני בהכרח בנפש הבהמית. זאת אומרת, אין דבר כזה ריקנות בראש. יש דבר כזה שהראש הוא או עם הנפש האלוקית, או עם הנפש הבהמית. אז אתם יכולות לדעת בוודאות שאם המוח שלכם לא כרגע עוסק במצוות ובעבודת השם, הוא עוסק בנפש הבהמית. עכשיו, זה לא אומר שכל הזמן אני צריכה לחשוב אלוקים, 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 אלא גם אם המחשבה שלי היא איך לעזור או איך לעשות טוב, או איך להגדיל את השפע בעולם, או כל דבר כזה, זה נפש אלוקית. זה לא חייב להיות זה לא חייב להיות כזה דבר, רגע. זאת אומרת, ברגע שאני מתעסקת בלעשות טוב, אני עם הנפש אלוקית. ברגע שאני לא מתעסקת בלעשות טוב, אני בנפש הבהמית. זה כלל. עכשיו, זה דורש המון המון... טוב לעולם? טוב, בכלל טוב. לעצמי טוב? גם לעצמך טוב. אם את יודעת שמשהו עושה לך טוב, ובעקבות זה שטוב לך, את יותר נחמדה, ואת יותר... את יודעת, לא על חשבון אחרים, אלא אם את רוצה לעשות לעצמך טוב, כי את יודעת שאת צריכה כוחות להיות נחמדה לילדים שלך, את הולכת לא יודעת מה. זה עוד פעם, הכל, זה לא המה, זה הלמה. כאילו, זה רק הלמה. את רוצה לעשות לעצמך טוב. אז זה העניין. העניין הוא כזה שאנחנו צריכים, הבינוני הוא רק עושה טוב. חושב טוב, מדבר טוב, עושה טוב. רק טוב. וזה לא שהוא לא רוצה לעשות רע, הוא פשוט מושלל אצלו שהוא יתנתק מהקדוש ברוך הוא. זה פשוט לא בא בחשבון, מה שנקרא, קלה כבחמורה. אז עכשיו, יש המון דרגות בדרך לבינוני, יש כאלה שבחיים לא יחללו שבת, יש כאלה שבחיים לא יאכלו ביום כיפור, אבל הם כן יגידו לשון הרע, או הם כן יסתכלו במראות לא צנועים, או כן יעשו כל מיני, נגיד, יפשלו בכשרות, או כל מיני דברים כאלה, כל אחד ודרגתו הוא, כל אחד יש לו כאילו את המקום שבו הוא מוכן לחפף, אבל כל יהודי יש לו את הדברים שזה אצלי יהרג ובל יעבור. סיפרתי גם את הסיפור עם הספר תורה, עם מישהי שטענה שהיא בכלל לא מאמינה בכלום, היא אפיקורסית לחלוטין. ואז המנהל בית חב"ד אמר לה, טוב, אין בעיה, בואי ניכנס לחדר שלה, איפה שהספר תורה, קחי אותו, תזרקי אותו על הרצפה. אמרו לו, מה פתאום? כאילו, מי עושה כזה דבר? אז הוא אמר לה, מה אכפת לך? הרי את אפיקורסית, מה זה מדבר אלייך בכלל? כאילו, ספר תורה, את אפיקורסית. אז הוא אמר לו, לא נעים. אז הוא אמר לה, מה לא נעים? אני סוגר את הדלת, אף אחד לא רואה. קחי את הספר תורה, תזרקי את זה על הרצפה. היא אומרת לו, לא. כאילו, והוא ניסה להביא לי איתה, למה לא? את אפיקורסית, מה זה מדבר אלייך בכלל? תורה, מה זה? זה אותיות כתובות על דף. מה, את לא תזרקי דף עם אותיות סתם על הרצפה? אז בסוף היא גילתה שבאמת יש לה כזה מין מקום כזה שמבין שיש דברים שהיא לא מוכנה לעשות, כי זה נגד רצון השם. ושיהודי מבין שמשהו נגד רצון השם, הוא לא יעשה אותו אף פעם. מה הבעיה? שיש לנו דברים שנראה לנו שזה בסדר, זה בקטנה. כאילו, אני יודעת שזה אסור, אבל זה לא באמת עבירה חמורה. כאילו, אנחנו כאילו מגדירים לעצמנו, לא, זה עבירה שאני לא מוכנה בשום פנים ואופן לעבור, אבל זה עבירה כזאת, בסדר, בקטנה. בפועל אין כזה דבר. בפועל, עבירה זה עבירה, מצווה זה מצווה. אין חילוקים. אין משהו גדול ומשהו קטן בפועל. אבל יש אצלנו, עוד לא הכנסנו לעצמנו למוח, את העניין הזה שכל עבירה מנתקת אותנו מהקדוש ברוך הוא אותו דבר, באותה מידה.
זאת אומרת, להגיד לשון הרע ולאכול חזיר ביום כיפור, זו אותה עבירה. אין הבדל, אין הפרש. ביניהם, מבחינת לא לעשות את רצון השם. אז בשיעור הקודם התחלנו לדבר על זה, ששאלנו את עצמנו, מאיפה לבינוני יש כוח, הרי הוא בן אדם כמונו בדיוק, מאיפה יש לו את הכוח הזה לא לעבור שום עבירה? איך הוא יכול באמת לדאוג שבכל רגע ורגע, בלי יוצא מן הכלל, הוא לא עובר עבירה, לא קלה ולא חמורה, הוא מקפיד על כל דבר ודבר בלי יוצא דופן ולא מחפף בשום דבר. הרי הוא כל הזמן במלחמה, אנחנו יודעים שהיצר הרע עובד 24/7. אז וואי, היום אני צריכה להיות מאוד מיומנת, בגלל שאני גם המנהלת, אני צריכה גם להכניס את האנשים לשיחה, הם לא מבינים כמה עבודה. לא, ברוך השם. גילת, אני אסביר לך אחר כך, טכנית אפשר לעשות את זה בלי זה. באמת טוב, אז לפעם הבאה, לשיעור הבא, תסבירי לי, כי זה... לא יודעת. יהיה יותר קל. אוקיי, סבבה. אז אנחנו שואלים את עצמנו, מאיפה לבינוני את הכוח שאומר שהוא לא עבר עבירה מימיו ולא יעבור לעולם, ולא נקרא עליו שם רשע אפילו שעה אחת, ורגע אחד כל ימיו, אך מהות ועצמות, נפש האלוקית, שהן 10 בחינותיה, לא להן לבדן המלוכה, זה מה שאמרנו, איך הוא מתנהג כל כך בסתר, אם כן יש לו יצר הרע שכל הזמן מנסה להסיט אותו, אז איך הוא מצליח להחזיק מעמד? כי אם בעיתים מזומנים, ופה עצרנו, פה האדמו"ר הזקן מתחיל לגלות לנו את הסוד של הבינוני. מה הוא אומר לנו פה? כי אם בעיתים מזומנים, כמו בשעת קריאת שמע ותפילה, שהיא שעת מוחין דגדלות למעלה וגם למטה, היא שעת הכושר לכל אדם, שאז, טוב, אני אעצור פה, אז בעצם פה האדמו"ר הזקן מתחיל בפעם הראשונה לתת לנו עצות. עכשיו, מה עניין התפילה? מאוד מאוד חשוב להסביר מה עניין התפילה. כי בעצם פה האדמו"ר הזקן הולך להגיד לנו מאיפה מקבל הבינוני את הכוח שלו מהתפילה. ואנחנו לא מכירות את זה, כי אנחנו מבחינתנו, ובאמת בדור שלנו, הרבה מאוד אנשים, תפילה מבחינתם, זה הולכים, קוראים את המילים, את הטקסט שבסידור, ועושים וי, הייתי בתפילה. כן, נשים עושות את זה בבית, גברים עושים את זה 3 פעמים ביום בבית כנסת, אבל זה ללכת, להקריא את המילים מתוך הסידור, יש איזה סדר מיוחד שצריך להגיד, ובסדר, התפללתי. אז אנחנו באמת בדור שלנו, אנחנו דור מאוד מאוד ירוד. האמת היא שתפילה זה עבודה מאוד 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 קשה ומהותית. מהות התפילה היא התחברות לקדוש ברוך הוא. כשבן אדם מתפלל כמו שצריך, אז מה שקורה זה שהוא ממש רואה ומרגיש ואוהב את הקדוש ברוך הוא, בדיוק כמו שדיברנו בפרק ט', שהאהבה שבחלל הימני שבלב, עולה על גדותיה, נשפכת לתוך החלל השמאלי שבלב, ועל ידי זה שהיא נשפכת, היא בעצם הופכת את יצר הרע לשותף לטוב. אתם זוכרות שדיברנו על זה? שהדרך להשתלט על היצר הרע היא לעורר אהבה כל כך גדולה, שהאהבה ממש נשפכת, כמו בכוס קידוש, היא נשפכת החוצה לתוך החלל השמאלי שבלב, ויחד איתה היא סוחפת את הנפש הבהמית להיות שותפה באהבת השם. אז בעצם השעה לעשות את זה, זה שעת התפילה. למה השעה לעשות את זה, זה שעת התפילה? היי מיכל. השעה לעשות את זה, זה שעת התפילה, כי מתבוננים באמת במילות התפילה, רואים שכל עניין התפילה זה להתבונן בגדלות השם, ושמתבוננים בגדלות השם, מתעוררת אצלנו אהבה. ואני אתן לכם דוגמה, תארו לכם, אתם עכשיו בקשיים כלכליים עצומים. יש לכם חוב במכולת של 5,000 שקל, אתם לא יודעות איך תקנו את האוכל שבת. אין לכם מושג. יש לכם חוב עצום, במכולת אמרו לכם כבר שאתם לא יכולים לקנות יותר שמה, אין לכם כסף להוציא מהבנק, אתם לא יודעות מה אתם יכולות לעשות, אתם ממש עבודות, לא יודעות מה לעשות. פתאום מתקשרים אליכם מהמכולת ואומרים לכם, מישהו כיסה לכם את החוב.
אתם, וואו, באמת? מישהו בא וכיסה לי את החוב, סתם מישהו בא בלי שאני אבקש, בלי שאני אגיד מילה, מישהו בא, ראה שאני בצרה ועזר לי? ועכשיו תארו לכם שהיו גם מגלים לכם מי זה, ושזה מישהו שאתם מכירות. פתאום, אותו בן אדם, או מישהי שאתם, בסדר, אתם מכירות אותה וזה, אבל לא היה לכם שום רגש מיוחד עליה, פתאום מתעורר אצלכם רגש אהבה עצום עליה, שהיה אכפת לה, והיא חיסתה לכם את החוב, והיא הוציאה אתכם מהצרות, וזה פתאום מתעורר איזה רגש אהבה ותודה עצום לאותה אחת שחיסתה לכם את החוב. ומתוך הרגש האהבה הזאת, אתם פתאום רוצות לגשת אליה ולהגיד לה תודה. אז מה קרה פה? היה פה קודם כל עניין של איזושהי ידיעה. הידיעה, כמו שאמרנו, פעלה בחב"ד, בחוכמה, בינה ודעת, ירדה לרגש, נכון? דיברנו על זה שהחוכמה, בינה ודעת מולידות רגש. התעורר אצלכם, נולד רגש של אהבה לאישה הזאת. ברגע שנולד רגש, זה גורם לנו לרצות להביא אותו לידי ביטוי במחשבה, דיבור ומעשה שלנו, לחשוב עליה טוב, להגיד עליה דברים טובים, ללכת לתת לה נשיקה, כאילו פתאום הרגש הזה יורד למטה למעשים לשלושת הלבושים. אז באותה מידה, בואו נחשוב, בתפילה, זה מה שאנחנו עושות עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו מעוררות על ידי קריאת המילים והבנתן של המילים, את ההתבוננות בקדוש ברוך הוא, פתאום אנחנו מסתכלות, רגע, מי זה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מחיה אותנו, הוא נותן לנו את כל מה שיש לנו, הוא נותן לנו את החיים שלנו, הוא נותן לנו הכל, את הילדים שלנו, את הבעל שלנו, תראו לכם חס ושלום, הילד שלכם נפצע, פתאום מישהו בא ומציל אותו, איזה אסירות תודה תהיו לבן אדם הזה. אז הקדוש ברוך הוא מחיה גם את הילדים שלכם בכל רגע, הוא מחיה את הבעל שלכם, הוא נותן לנו את הכל. ואז שאנחנו מתבוננות בזה, אמור להתעורר בנו רגש עצום של אהבה כלפי הקדוש ברוך הוא, ומתוך הרגש העצום של האהבה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו מתפללות באהבה אליו, וזה יורד ממש למטה למחשבה, דיבור ומעשה, מתוך הרגש הזה. וזה התפילה. התפילה בעצם גורמת לנו, תפילה מלשון לטפול כלי חרס, לחבר שני דברים. זה מחבר אותנו לקדוש ברוך הוא, כי יש חוק, שאומר כמים הפנים לפנים. זאת אומרת שאנחנו מבינות שמישהו אוהב אותנו, זה אוטומטית מעורר בנו אהבה. יש עניין של מראה ביקום. סליחה, לטפול לתת? לטפול זה ת"פ למד. ת"פ למד? לטפול, שחרס נשבר, ורוצים לחבר אותו, המילה לזה זה לטפול כלי חרס. אוקיי. לחבר בחזרה משהו שהיה מחובר והתנתק. זה נקרא לטפול, אז מזה באה המילה תפילה. והמילה תפילה היא באה לחבר אותנו בחזרה למקור שלנו. אנחנו קוראות בתפילה את מילות התפילה, וכמובן שזה תהליך שלם. קמים בבוקר ואומרים מודה אני, ואז אומרים ברכות השחר וברכות התורה, ואז מתחילים בכל פסוקי דזמרה, שזה גם כן התבוננות בגדולת הקדוש ברוך הוא, ואחרי פסוקי דזמרה יש ברכות קריאת שמע שאנחנו אומרות את הברכות אהבת עולם אהבתנו, כאילו אנחנו נזכרות כמה הקדוש ברוך הוא אהב אותנו, וככה ממשיכים בתהליך עד שפתאום מגיעים לשמה ישראל, שמה ישראל זה כאילו לייחד ייחודים עם הקדוש ברוך הוא, השם אלוקינו הוא השם אחד, כאילו, ואז אנחנו, בעצם כל עניין של קריאת שמע זה לפעול בחב"ד, בחוכמה, בינה ודעת, כאילו אנחנו בוחרים במחשבה, דיבור ומעשה, שאנחנו מגיעים כאילו מהשמה ישראל, אנחנו מגיעים ואהבת את השם אלוקיך, שאהבת זה כבר ברגשות, כאילו ובכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אז אנחנו כבר לאט לאט... תפילה זה דעת בעצם? תפילה זה צינור לכל התהליך. כאילו המילים האלה זה מילים שמורידות אותנו מהמחשבה לדיבור למעשה. זה ממש כאילו, צריך... אבל לא שאלתי על הלבושים, אני שואלת על החוכמה בינה ודעת. כן, זה גם פועל בחוכמה בינה ודעת. כן, יש... כי התפילה זה ממש דעת, לא? כי זה להוריד את זה לרגע.
לרגש בשבילי. תפילה זה זה מתחיל בחוכמה, זה מתחיל יש מספרים על המלאכים שמדברים על הקדוש ברוך הוא, ואומרים איפה הוא נמצא, והם כאילו, יש קטעים בתפילה שהם של חוכמה, יש קטעים בתפילה שהם של בינה, וכל דבר שכתוב התבוננות זה בינה, ויש את הדעת, וידעת את השם אלוקיך, כן? דרך אגב, אני אקריא לכם, זה מתוך ספר אחר, זה לא מתוך ספר התניא, כתוב פה משולחן ערוך, כן, אור החיים, סימן סמך סעיף ה', אף לאומרים שאפילו מצוות של תורה אין צריך כוונה, אומרים פה במצוות של תורה אתה לא צריך כוונה, אתה הולך, שם מטבע בצדקה, זה לא משנה למה התכוונת. מכל מקום, שיבין מה הוא אומר בפיו, רגע, שיבין מה שהוא אומר בפיו, ולא אמרו שאינו צריך כוונה, אלא בכוונה לצאת ידי חובה. אבל צריך כוונת העניין, כלומר, שלא יהרהר בדברים אחרים כדי שיקבל מלכות שמיים בהסתמת הלב. פה הם מסבירים למה צריך כוונה בקריאת שמע. אומרים שבכל שאר מצוות התורה לא צריך כוונה. למה צריך כוונה בקריאת שמע? כי זה חייב לרדת ללב. בלי כוונה זה לא יורד ללב. ועוד, הוא אומר פה ככה, ופה הוא מסביר איך להתפלל את קריאת שמע, ותקשיבו למילים האלה, זה משהו מדהים. לכתחילה צריך להיזהר ולקרוא כל הגימל פרשיות של קריאת שמע בכוונה, באימה וביראה, ברטט ובזיעה. כדרך שבני המדינה קוראים פרוגמטמה. איך זה? פרוטגמה. פרוטגמה זה פעם, הרי לא היה טלוויזיה ווואטסאפ וכל הדברים, אז היה מגיע שליח מאת המלך, והיה לו ביד מגילה, כן? והוא היה עומד על איזה במה ומקריא את מצוות המלך החדשה. זה מה שנקרא פרוטגמה, שהמגילה הזאת שהשליח של המלך מקריא. כדרך שבני המדינה קוראים פרוגמטמה פרוטגמה, שמשגר להם המלך. דהיינו, כתב המלך על בני מדינתו, שהם עומדים על רגליהם וקוראים אותם באימה וביראה וברטט ובזיעה. אתם יכולים רק לדמיין איך זה היה פעם. הכפר שלכם מנותק מכל דבר, פתאום מגיע שליח של המלך. הוא עומד על הבמה וקורא לכל בני העיר. עכשיו, בני העיר שם, מה חדש שם? שום דבר לא חדש. אבל פתאום מגיע שליח של המלך, משהו חדש קורה, כולם רוצים לדעת מה חדש. רצים לשם לשמוע מה המלך אומר, מה עוד מיסים, פחות מיסים, הולכים לבנות משהו, קניון, מה הולך לקרות? למה המלך שלח שליח להגיד לנו משהו? אז כולם כזה נורא בהתרגשות, הם רוצים להבין מה המלך רוצה להגיד. רצים לכיכר העיר, באימה וביראה וברטט ובזיעה, וקריאת שמע היא פרוטגמה של הקדוש ברוך הוא לעמו ישראל. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו, וצריך להתרגש מזה כל פעם מחדש. ולא יטריח עלינו הקדוש ברוך הוא לקרותה מעומד, אלא בלכתך בדרך. אך צריך על כל פנים לקרותה באימה וביראה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו, תעמדו שאתם קוראים אותה, אנחנו יושבים שאנחנו קוראים אותה, אלא אם כן אנחנו אומרים אותה בדרך, אבל כן צריך להיות לנו אימה ויראה. אנחנו צריכים לזכור שזה המסר של הקדוש ברוך הוא אלינו. וצריך שתהיה בעיניו פרוטגמה חדשה, שלא שמעה מעולם. כל יום שקוראים קריאת שמע, אנחנו צריכות להגיד לנו, לא שמענו את זה אף פעם. בוא נשמע מה הוא רוצה להגיד לנו. וזהו שאמר הכתוב, אשר אנוכי מצווך היום. היום אני מצווה את זה. זה לא מאתמול, משלשום, מלפני שבוע, מלפני חודש. זה היום אני מצווה את זה. כלומר, בכל יום יהיו ביניך כחדשים, ולא כמו שכבר שמע דבר אחד הרבה פעמים, ששוב אינו חביב אצלו כבתחילה. אז זה הדרך שבה צריך לקרוא קריאת שמע בשביל לעשות את העבודה באמת כמו שצריך. ועוד דבר שכתוב פה, שנוהגים לקרוא פסוק ראשון בקול רם, כדי לעורר הכוונה, ונוהגים ליתן ידיהם על פניהם בקריאת פסוק ראשון, כדי שלא יסתכל בדבר אחר שמונעו מלכוון. עכשיו, כל העניין לגבי תפילה,
זה הזמן שלנו ביום להתחבר לקדוש ברוך הוא. אז בשביל להתחבר לקדוש ברוך הוא, הדבר הראשון שצריך לעשות זה להתנתק מכל דבר אחר. אי אפשר להיות מחובר לקדוש ברוך הוא ולוואטסאפ באותו זמן. צריך להתנתק. זה זמן נפלא להתנתק מהדברים האחרים כדי לזכור מהמציאות האמיתית שבעולם. שכל הזמן אנחנו החומר והמציאות והשגרה והכל מושכים אותנו אחריהם. ואנחנו כל הזמן אומרות לעצמנו, איך נפלנו לזה עוד פעם? אז איך לא נופלים לזה? מאפשרים לעצמנו כל יום את הזמן הזה להתנתק מהעולם ולזכור מי באמת מנהל אותו. על ידי זה שאנחנו נותנים לו את הזמן שלו, ואת הבוקר, שזה הזמן הכי מובחר. בבוקר אנחנו עם הקדוש ברוך הוא. רק עם הקדוש ברוך הוא. לא עם הטלפון, לא עם הטלוויזיה, לא עם שום דבר אחר, רק עם הקדוש ברוך הוא. אמנם נשים, המצב שלנו הוא טיפה אחרת, ויש לנו ילדים שאנחנו צריכים לטפל בהם, ובהחלט אישה צריכה לטפל בילדים שלה לפני התפילה. כן? זה קודם לתפילה, ולא לעזוב ילדים בשביל להתפלל בשום פנים ואופן. אבל מי שמתאפשר לה, והילדים שלה כבר לא בבית, או שהילדים בגן או במסגרת, ומתאפשר לה, לקחת את הזמן הזה כפי שמתאפשר לה, ולבלות זמן עם הקדוש ברוך הוא כל יום. אני שמעתי את המשל שהרב נדב סיפר, על בן מלך, שהאבא שלו המלך, אמר לו, לך לעיר רחוקה, תלמד את הבורים האלה קצת על העולם, תלמד אותם איך להתנהג בעולם. והבן מלך באמת הלך לכפר שם וזה, אבל מה קרה? במקום שהוא ילמד אותם, הוא נסחף אחריהם. הוא לאט לאט ככה עזב את גינוני המלכות שלו, והתחיל להתנהג כמותם, והוא כבר הוריד את הכובע, והוריד את החליפה, והוא כבר שכח בכלל שהוא בן מלך, הוא כבר נעשה בן כפר לגמרי, הוא בכלל כבר לא... זהו, עברה איזה שנה, וזה פתאום הוא מקבל מאבא שלו מכתב. פתאום הוא נזכר, וואי, אני נסיך, אני הבן של המלך, שלחו אותי לפה לעשות איזו עבודה, ואני בכלל נסחפתי ושכחתי בכל ה... מרוב זה שפה כל החיים משכו אותי, וזה, מה יהיה, מה יהיה? והוא ממש כזה מצטער והכל. ואז הוא אומר לעצמו, אוקיי, עכשיו נזכרתי, אבל מה אני אעשה בשביל שאני לא אשכח עוד פעם? אז הוא אומר לעצמו, אני כל יום, 3 פעמים ביום, אכנס לחדר שלי, אקח את המכתב ואקרא אותו, בשביל להיזכר מה התפקיד שלי בעולם באמת. שלא בני הכפר ישפיעו עליי, שאני אשפיע עליהם, וזה התפילה. התפילה היא שיהודי יזכור מי הוא ומה הוא, שהוא הבן של מלך מלכי המלכים, ומה התפקיד שלו פה בעולם, ועכשיו דרך התפילה אנחנו משפיעים על הנפש האלוקית שלנו, להשפיע על הנפש הבהמית שלנו, על ידי זה שהנפש האלוקית שלנו מתמלאת באהבה, וזו הפעולה שצריכה לקרות בקריאת שמע, אנחנו צריכות להתמלא אהבה לקדוש ברוך. ושזה יהיה עד כדי כך מלא שזה ייזל לחלל השמאלי שבלב, וישפיע גם ירדים את הנפש הבהמית, ובזמן התפילה מי שמתפללת כמו שצריך, אנחנו במעמד של צדיק. לכן אומרים שבזמן התפילה מבקשים את הצרכים שלנו. למה? כי אנחנו במעמד של צדיקים, אז אפשר לבקש כי צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אז אנחנו מגיעות למעמד של צדיק, ואפשר לבקש כל מה שרוצים. ובאמת התפילה עצמה כבר יש בתוכה מובנה כל הבקשות, על פרנסה ועל בריאות ועל גשמים ועל משיח, הכל מובנה בתוכו. אז צריך לזכור את זה, צריך לזכור שזה הזמן שלנו שאנחנו עומדות עם הקדוש ברוך הוא ומבקשות את הצרכים שלנו. עכשיו, לבקש את הצרכים שלנו זה חלק מעבודת השם, כי הוא קבע שאנחנו צריכים לבקש ממנו. זה לא איזה משהו אגואיסטי, זה משהו, הוא קבע שצריך לבקש ממנו את הצרכים שלנו. אז פה האדמו"ר הזקן אומר, איפה הייתי? כמו בשעת קריאת שמע, בתפילה שהיא שעת מוחין דגדלות למעלה וגם למטה. מה זה למעלה? זאת אומרת, בבוקר, כל זמן שיש את הזמן של קריאת שמע, יש עת רצון מלמעלה. יש שעה, עד שעה מסוימת, כמובן שנשים לא מחויבות בזמנים, אבל גברים כן, אבל שתדעו לכם שיש שעת רצון למעלה, יש עת רצון למעלה. שעת מוחין דגדלות למעלה וגם למטה, היא שעת הכושר לכל אדם. מה זה השעת רצון? עד מתי זה?
זה בכל, האמת שזה נורא תלוי בעונה, עכשיו נראה לי שזה עד 8:30. זה לא אותו דבר כל יום, זה כמו... עכשיו אני שואלת, עכשיו. זה משהו כמו 8:30 בבוקר. משהו כזה. זה השעה הזאתי או שזה טווח של זמן? לא, זה מזריחת החמה עד 8:30. זה העת רצון, זה מה שנקרא חוט של חסד. זה הזמן של החסד בעולם. ובזמן הזה יש עת רצון לבקש את הבקשות שלנו. כאילו, דווקא בבוקר. לכל אדם שאז מקשר חב"ד שלו, דיברנו על זה, וזה הזמן שלנו לקשר את החוכמה, בינה ודעת שלנו להשם, להעמיק דעתו, הנה מה ששאלת מבחינת דעת, כאילו בהתחלה אנחנו רק מקשרים את החוכמה, בינה ודעת, זה רק התקשרות, אחרי זה אנחנו מעמיקים את הדעת, אנחנו את ההתחברות עצמה, בגדולת אין סוף ברוך הוא, לעורר את האהבה, זה כבר מעשה, זה התחיל במחשבה, אחרי זה היה דיבור ואז מעשה, לעורר כבר אהבה כרשפה אש בחלל הימני שבליבו, לדווקא בו בקיום התורה ומצוותיה מהאהבה, שזהו עניין המבואר בקריאת שמע דאורייתא וברכותיה. קריאת שמע אתם יודעים שזה מצווה דאורייתא, זה לא חכמים תקנו, זה ממש התורה תקנה. לקרוא כל יום פעמיים קריאת שמע, וברכותיה שלפניה ואחריה, הברכות שלפניה ואחריה, זה תקנו חכמים, כבר את הברכות, שהן מדרבנן, הן הכנה לקיום הקריאת שמע. זאת אומרת, יש לנו את הברכות לפני זה, שהן מביאות אותנו להתבוננות בגדולת הקדוש ברוך הוא, ומאפשרות לנו, זה מין תהליך, תפילה זה לא משהו נקודתי, זה תהליך שלם שעוברים, זה כמו, הדבר היחידי שאני יכולה, נגיד, להשוות את זה, זה, אתם יודעים, נגיד, כן, יש הרפאיה, יש שלבים, כאילו, יש כל מיני שלבים בשביל להגיע למשהו מסוים. אז אותו דבר זה תפילה. יש שלבים שצריך לעבור בשביל להגיע למקום הזה. אז הברכות של קריאת שמע לפניה ואחריה, יש להם תפקיד להביא אותנו למקום הזה. דווקא בו בקיום התורה ומצוותיה מאהבה, שזהו עניין המבואר בקריאת שמע דאורייתא וברכותיה שלפניה ולאחריה שהם מדרבנן. הן הכנה לקיום הקריאת שמע, כמו שכתוב במקום אחר. ואז הרע שבחלל השמאלי, כפוף ובטל לטוב, המתפשט בחלל הימני, כן, מחב"ד שבמוח, המקושרים בגדולת אין סוף ברוך הוא, זה בדיוק התהליך שתיארנו, שאנחנו על ידי חוכמה, שמתפרקת לבינה, מקשרים את זה לדעת, זה יורד לרגש, ברגש זה עושה כבר את הפעולה לבד מאהבת השם, באופן אוטומטי, אז הצד של הנגד השם יורד, פשוט לא אוהבים אותו יותר. אנחנו פשוט, זה מעורר בנו מין גועל כזה, נגיד באמצע תפילה לחשוב על איזה משהו שהוא נגד רצון השם, זה ממש מעורר גועל, זה כזה, וזה העבודה, וזה סוד ההצלחה של בינוני, שהוא מצליח להרדים את היצר הרע שלו. אבל, מה קורה אחרי זה? אבל, אחר התפילה, בהסתלקות המוחין בגדלות אין סוף ברוך הוא, זאת אומרת, כל עוד היינו בתפילה, אז המוחין שלנו מחובר לקדוש ברוך הוא. המוח שלנו, החוכמה, בינה ודעת שלנו, מחוברים לרצון האלוקי. אבל מה קורה שאנחנו מפסיקות להתפלל? אחרי התפילה, בהסתלקות המוחין בגדלות אין סוף ברוך הוא, הרי הרע חוזר ונאור בחלל השמאלי. הוא מתאווה את האהבה לתאוות עולם הזה ותענוגיו. זה כמו משהו שמוציאים אותו פתאום מהתקע. זה כמו אור שמוציאים אותו מהתקע. כל עוד הוא בתקע, הוא מאיר, הוא דוחה את החושך. כל עוד אנחנו בתפילה, השתקר בתקע, והאור דוחה את החושך. אבל מה קורה פתאום? פתאום מוציאים לנו את החשמל, הפסקנו להתפלל, האור נחבא, החושך חוזר, כן? אז זה נכון, הוא לא חוזר אבל בעוצמה המקורית שלו, כי כל פעם, טיפה אחרי טיפה, אנחנו מגרשים את היצר הרע מקרבנו. זאת אומרת, אחרי הרבה תפילות טובות,
אנחנו פתאום נרגיש שאנחנו פחות מתאהבות לדברים שליליים. יהיה לנו פחות תאוות לזה. ורואים בפועל שבן אדם מתאמץ להתנגד לאיזו תאווה פסולה שיש לו, עם הזמן זה הולך וקטן. זה לא נשאר תמיד באותו, נגיד אנשים שמפסיקים לעשן, אז בהתחלה יש להם תאווה חזקה, חייבים סיגריה, חייבים סיגריה, אחרי כמה שנים זה כבר נעלם, זה לא נשאר תמיד אותו דבר. כי ההתנגדות לזה היא מחלישה את זה. ההתנגדות ליצר הרע מחלישה אותו. זה בכל דבר, גם בדיאטה, שמתחילים דיאטה, בהתחלה בימים הראשונים, וואי, זה קשה, זה קשה, זה קשה. אחרי כמה ימים, זה יורד, זה יורד, זה יורד, זה יורד, עד שמגיעים כבר למצב שבכלל לא רוצים את הדברים האלה, פתאום זה מגעיל אותנו, הדברים האלה שפעם היינו מסוגלים עליהם. וזה ככה בכל דבר, בטח ברוחני. ברוחני זה הרבה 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 יותר דומיננטי העניין הזה. מה שעה? 20, אז אני חייבת לעצור פה ולשאול אם יש למישהי שאלה. מה עושים עם מחשבות שמאוד מטרידות ובעצם לא מאפשרות, אתה לא מרגיש שאתה בתוך זה, אלא המחשבות מתרוצצות אז תראי, יש לזה עצה, האדמו"ר הזה כן יגיע לעצות האלה, אבל אני אגלה לך קודם, בן אדם לא יכול לחשוב שתי מחשבות בבת אחת. אז נגד מחשבות שמתרוצצות, למקד את המחשבה במילות התפילה. כשאת חושבת על המילים של התפילה, על המשמעות שלהן, את לא יכולה לחשוב שום מחשבה אחרת. פשוט להתעלם מהמחשבות האלה ולהתעקש להבין את מילות התפילה. אפילו אם זה לא בזמן תפילה, אם זה בזמן אחר, פשוט לחשוב מחשבה חיובית אחרת, והמחשבות הרעות ייעלמו לבד. כי אי אפשר לחשוב שתי מחשבות בבת אחת. זה לא אפשרי. בן אדם לא מסוגל. אז אם את מחליטה על מה לחשוב, אז את לא תחשבי דברים שאת לא... זה בדיוק מה שאמרנו בתחילת השיעור, שהבור ריק אין בו מים. זה לאו דווקא רעות, אלא פתאום אתה נזכר בכל מיני דברים שאתה צריך לעשות, להגיד, ובקיצור, זה... כן, זה קורה לכולם, זה קורה לכולם, כולם. זה המלחמה בהתחלה. זה בהתחלה המלחמה, זה... תמיד צוחקים על זה שאם... יהודי לא שוכח שום דבר, כי תמיד בתפילת 18 הכל עולה לו. כאילו, הוא נזכר בהכל בתפילת 18. אבל זה עבודה של מיקוד המחשבה. אני חושבת שכל העולם היום הוא רוצה ללמוד למקד את המחשבה שלו, וזה השיטה של היהדות למקד את המחשבה. זה המדיטציה היהודית. ללמוד למקד את המחשבה. כשבן אדם לומד למקד ולשלוט על המחשבה שלו, הוא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה כבר. זה הכוח והכלי לכל דבר. אז שווה ללמוד את זה, זה שווה להתאמץ וללמוד את זה, זה ממש כמו לפתח שריר. זה פשוט עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, תרגילים עד שהשריר מתפתח. מיקוד המחשבה זה עבודה מאוד חשובה, כי תחשבי שהמחשבה שלך רק ברשותך, איזה חיים נפלאים. אז את יכולה תמיד להחליט לחשוב איזה חיים נפלאים רק. זה ליגה, לשם אנחנו חותרים, זה העבודה. העבודה היא באמת ללמוד למקד את המחשבה, והפרס הוא התענוג של להתחבר לקדוש ברוך הוא, על העבודה הזאת. יש עוד איזה שאלה? עניתי לך, מיכל. רגע, ענית לי, כן, זה קשה. תנסי להחליף מחשבה, אפילו לא לכל הזמן, תנסי להחליף מחשבה לדקה בהתחלה. תחליטי על דקה אחת שאת מחליפה את המחשבה למשהו אחר. את מחליטה על מה לחשוב. פרחים ירוקים, פילים סגולים, לא משנה, תחליטי את על מה לחשוב. ולאט לאט תגדילי את הזמן. כאילו, אחרי שאת מצליחה דקה, תגדירי 2 דקות. אחרי 2 דקות, את תראי לאט לאט, את תשתלטי על זה. רק צריך לרצות באמת. יש עוד איזה שאלה? למישהי? טוב, אז נברך אתכם בברכת שבת שלום ומבורך, ושבאמת נזכה לגאולה האמיתית והשלמה. אנחנו מה זה בדרך, נראה לי? שיהיה היום בעזרת השם, ושיהיה שבת שלום ומבורך לכולם, וזהו, שניפגש בבית המקדש.
חיים בן שבת חיים. שלום. שבת להתראות. שלום. חי בן נוני. טוב, ביי ביי. שבת שלום.